נאמר שלום ליושב ראש ישראל ביתנו, חבר הכנסת אביגדור ליברמן, שר החוץ ושר הביטחון לשעבר. שלום אדוני, וגם שר האוצר. שבוע טוב, בתקווה שאכן תהיה שבוע טוב. אתה כותב, צריך להגיד את האמת, נתניהו איננו קשיר, הוא איבד שליטה. איננו קשיר זה אומר שהוא לא יכול להיות ראש ממשלה. ללא ספק, תראה, אני מדבר רק על העובדות. פתחת היום את השידור, עכשיו 155 נרצחים בחברה הערבית, עלייה של יותר מ-50% במקרה רצח בחברה היהודית, 35 נרצחים בגל הטרור, שער הדולר 3.8. אנחנו באמת פה נמצאים במצב שמעולם לא היינו. תסתכל לפני 8 חודשים, לפני כניסתו של נתניהו לרשות הממשלה. איפה היינו? היינו במקום אחר לגמרי. אבל אביגדור ליברמן, בואו נדבר פוליטיקה. הרי אתה הוא זה שבהיסטוריה לעולמי עד יהיה כתוב, האיש ששינה את ההיסטוריה. לנתניהו היה גוש בטוח, עם שותפים בטוחים, ואביגדור ליברמן שינה את המשוואה. ומאז אתם מחרימים אותו. כל המחנה... אנחנו לא מחרימים, אנחנו מתייחסים לביצועים. כשאני רואה ירידה בהייטק, השקעות בהייטק ב-90%, אני אומר לך, אם הממשלה הזאת תמשיך, בעוד 3 שנים לא יהיה הייטק במדינת ישראל. 80% מכל הסטארט-אפים חדשים נרשמים בחול, כולל קניין רוחני. אבל מה אני אומר, אביגדור ליברמן, שאם הייתם אולי ליד נתניהו, זה לא היה קורה, אבל לא, אתם החרמתם אותו. אנחנו היינו שם, ובדיוק בגלל זה עזבתי. אני עזבתי בגלל שרימה אותי. גם בנושא של השוויון בנטל, ואני רוצה להזכיר לך שעברנו בקריאה הראשונה מתווה סביר בנושא שוויון בנטל, ואז כמובן אחרי מסקני ש"ס ויהדות התורה רימו אותי, ונתניהו נתן לנו גיבוי. הוא רימה פעם נוספת כשהלכנו, הסכמנו ללכת למתווה משה ניסים, לפשרה של ניסים בנושא גיור. הוא גם רימה בכל הנושא במאבק בטרור. עד היום אנחנו משלמים מחיר על החסינות שנתניהו העניק לאותם ראשי חמאס שיושבים ברצועת עזה, עם עשרות מיליוני דולרים שהוא דאג להעביר אותם במזומן. אז הוא העביר את החלטת קבינט בניגוד לדעתי, מה שקרוי כניעה לטרור, או איך שהם המציאו מכבסת מילים, הסדרה, מדיניות הסדרה, וזאת הייתה הטיפה האחרונה. זה היה קש ששבר את גב הגמל, וברור שמה שאנחנו רואים מאז זה אותה מדיניות הכניעה לטרור, חוסר מיכולת למשול. אני רוצה להזכיר ב-29 לדצמבר, כשנתניהו הקים... אבל רגע, אבל העולם השתנה, אביגדור ליברמן, המדינה בדרך למטה, לתהום. נכון, השאלה אם אתה רוצה לתת לאנשים האלה להמשיך להוביל אותך? לא, כל עוד נתניהו עומד בראש הפירמידה, היא תמשיך למטה, וזה לא משנה את מי הוא יצרף. גם אם אתה שם יושב שר האוצר, גם אם אתה שר הביטחון, זה אותה משנה? גם אם אני שם, ברור שזה ימשיך לדרדר, כי עוד פעם ירמה. תזכר, היה שם רק לא מזמן, קנה את הפיתיון הזה שר הביטחון בני גנץ. בני גנץ נכנס לממשלה, חתם חוזה, העבירו חקיקה, ומה קרה? הוא רימה, גם כשאני נכנסתי כשר הביטחון ב-2016 היו סיכומים ברורים, גם שם נתניהו רימה. אז לכן כל עוד הוא עומד בראש הפירמידה אין שום סיכוי לשנות את המשוואה. היינו שם, אני הייתי שם, בני גנץ היה שם, בזמנו גם לפיד היה שם כשר האוצר, אז לכן כולם היינו, לא נפלים לאותו בור פעמיים. ולכן כל הדיבורים על הממשלה, ממשלת חירום שתציל, לא, ממשלת חירום זה אשליה, זאת הזיה. כל עוד נתניהו עומד בראש אותה ממשלה, לא יקרה שום שינוי. השינוי יכול לקרות רק במצב אחד שהוא זז הצידה. ומה שאנחנו צריכים זה ממשלה ציונית מקיר לקיר, בלי ש"ס, בלי יהדות התורה, בלי אחרים, רק מפלגה ציונית, רק קואליציה ציונית. אוקיי, עכשיו סליחה, פה הנקודה הכי חשובה, כי אני רואה את המתווה
שוויון בנטל של גנץ ושל לפיד, וזה לא מתווה לשוויון בנטל, זה מתווה לבניית קואליציה עתידית עם ש"ס ויהדות התורה. וכל עוד ש"ס ויהדות התורה חלק מקואליציה, לא ניתן לטפל בבעיות היסוד של חברה הישראלית, לא ניתן לטפל בשוויון בנטל, בלימודי ליבה, בתחבורה ציבורית בשבת, בנישואים אזרחיים, כל הדברים האלה לא ניתן לטפל. ולכן חייבים קואליציה ציונית, רק מפלגות ציוניות מקיר לקיר. אוקיי, בואו נדבר קצת על מה שקורה אפרופו בממשלה. יש כרגע נטייה להקים ועדת פגסוס, ועדה לחקירה של הרוגלות, או מה שמכונה פרשת הרוגלות במשטרה. אתה חושב שזה דבר נכון? תראה, אני שומע את מפכ"ל משטרה, הוא אומר שזאת פגיעה במשטרה, שכל אתה יודע, כל המומחי סייבר שככה יושבים בממשלה מתכוונים במשטרה מתכוונים להתפטר. אני שומע כל כאילו הגף הזה של סיגינד פשוט הולך להיפגע נואשות. הם לא מסוגלים להתמודד כי אין להם את הכלים הטכנולוגיים, ובמקום לחזק משטרה במאבק בטרור פלילי, ופה לא מדובר כבר יותר בפשע, באלימות, מדובר בטרור פלילי לכל דבר ועניין. במקום לחזק את המאבק בטרור הפלילי, מה שקרה, מפרקים גם את המשטרה. קודם פירקו את הצהל, כרגע מפרקים משטרה. הדבר היחידי שמחזקים זה צבא השם. מחזקים צבא השם ופוגעים בצהל, פוגעים במשטרה, וזה לא גזירה מן השמיים. רק לפני 8 חודשים היינו במצב אחר, היינו בירידה במאבק בטרור הפלילי. הייתה ירידה במקרי רצח. ניהלנו בממשלה הקודמת מאבק עיקש. פה הפוך, 155 נרצחים מתחילת השנה. זה פשוט מספרים שלא ידענו. כן. תראה, היית שר חוץ, וגם הזירה הזאת נראית לא משהו בימים אלה. אבל, אתה יודע, איתמר בן גביר... זה לא משהו, אנחנו מצורעים בזירה הבינלאומית. לא, אני רוצה להוסיף לזה עוד משהו, את איתמר בן גביר והתבטאויותיו. עד כמה התבטאות כזאת באמת הופכת את ישראל למדינה שנמצאת על הכוונת של כל מי שלא בדיוק מחבב אותנו? איתמר בן גביר מדבר אל בוחריו, ואותו לא מעניין שום דבר, והוא מבחינתו אולי קיבל תשעות כפיים, תשעות ומחאות כפיים מהציבור שלו. זה כבר לא משנה בדימוי. אנחנו היינו לפני התבטאות של איתמר בן גביר, היינו מצורעים. ואני רוצה להזכיר, ב-29 לדצמבר נתניהו הגדיר שני יעדים של הממשלה השישית שלו. אחד, זה מאבק באיראן, בגרעין האיראני, ודבר שני, מאבק בפשע, ביטחון אישי, משילות. תסתכל בזירה הבינלאומית, איראנים מנהלים מגעים עם כל העולם הערבי, מקבלים מיליארדי דולרים, שר החוץ האיראני מבקר בריאד, וההפך, חידשו יחסים דיפלומטיים. אתה לא מאמין בהסכם עם הסעודים? אתה לא מאמין שזה אפשרי? אני מדבר על עובדות, אני לא רוצה, אתה יודע, אני מודה ומתוודה, אני לא אובייקטיבי, ולכן אני לא רוצה לדבר על האמונות, על הפרשנות, אני מדבר בעובדות. העובדה היא שאיראנים חידשו יחסים דיפלומטיים עם הסעודים, יש ביקורים הדדים ברמה של שרי חוץ, אנחנו יודעים שאיראנים קיבלו מיליארדי דולרים שהקפיאו קודם, יש שמועות, יותר משמועות, על הסכם המתגבש החדש מול מערב. אותנו בכלל לא שואלים, אנחנו אוטסיידרים מוחלטים במשחק הזה. אני לא רואה אחד, כל המנהיגות בעולם המערבי, אף אחד לא, אתה יודע, מבקש לראות נתניהו, לא לבקר כאן, לא מזמינים אותו, ואני כבר יודע מראש שהביקור שלו בארצות הברית, בעצרת הכללית, גם זה, מה שיכנס זה רק ההפגנות הסוערות של הקהילה היהודית ישראלים נגד נתניהו, וזה המצב. גם במאבק בפשיעה, כמו שראינו, מצב מעולם לא היה גרוע יותר, גם בזירה בינלאומית, זה שני יעדים שנתניהו הגדיר אותם כ
סדר עדיפות החדש שלו בנאום בכנסת באתה הצבעת אימון כשהוא מקים ממשלה השישית. אז מדובר בכישלון פה מחפיר, ואין שום סיבה שמישהו יעשה פה באמת הנשמה מלאכותית לממשלה, ממשלת כישלון, ממשלה של סמרטוטים, ממשלה באמת ממשלה שמובילה אותנו למדינת הלכה כל יום. ממשלה של סמרטוטים זה המילה קשה, אתה יודע. תראה, אני מסתכל על, אתה יודע, יישוב חדש שהקימו לנו בצפון, נווה נסראללה, כשאתה יודע, מוסיפים מצד אחד מיליארדים לדברים בלתי סבירים בעליל, יש לנו שלושה משרדים, משרד למשימות לאומיות, משרד למסורת, משרד למורשת, יש לנו רשות לקידום המגזר החרדי, יש לנו יחידה לחיזוק תודעה יהודית של אבי מעוז, ומקצצים, איפה מקצצים? בתוכנית מיגון הצפון. איפה מקצצים? ברשות לחדשנות. זה מצד אחד, ומצד שני תסתכל, שם חיזבאללה משתולל בגבול הצפוני, מורידים לנו, מפרקים מצלמות, פוגעים בגדר, פיגוע שלא ראינו מזמן בצומת מגידו, מצד שני תסתכל מה קורה ביוש, נתניהו מפוחד, מבועל, לא נוגע בראשי חמאס, הרי כל הגל הטרור, מי שלוקח אחריות בפומבי, זה לא צריך חומר מודיעיני, ראשי חמאס ברצועת עזה פלוס סלאח ארורי לוקחים אחריות גם על הפיגוע בהר חברון, גם באלי, מברכים על רצח של כל יהודי, יוצאים החוצה, הם מסיתים בכל הרשתות חברתיות, הם יוזמים, הם מחוללים את הגל הטרור האחרון ומתהלכים בביטחון, בטוחים בעצמם כי יש להם חסינות, נתניהו יניק להם חסינות. כן. איך תקרא לממשלה הזאת? אז רגע, תשמע, אני חייב רגע להבין, כמי שהיה גם במשרד הביטחון, גם במשרד החוץ וגם במשרד האוצר, אתה מכיר את כל הזירות היטב, ואני רוצה לשאול אותך עכשיו, מה לדעתך הסכנה המיידית? ועוד שאלה אחת אחרונה, ותחבר אולי בין שתי התשובות, האם אין בליכוד אף אחד שרואה את מה שאתה מתאר? זאת אומרת, ניתנו לנתניהו ולממשלה הזאת לדהור לתוך התהום בלי שום, אף אחד לא יקום שם, לא יבלום, לא כלום? תראה, אני לא פרשן לענייני ליכוד, העובדות הן קשות, אני מדבר רק על העובדות. וכל אחד שיסיק מסקנות לבדו, איך הוא מתנהל מול העובדות, כשאני אומר לך, לפני 8 חודשים היינו במצב אחר לגמרי. הסכנה הכי גדולה שכרגע מאיימת על מדינת ישראל, זה הכיתוב הפנימי, השיסוי שנתניהו דואג, אתה יודע, לחזק את זה ביום-יום. ובלי שאנחנו נתגבר קודם כל על המשבר הפנימי, אין לחידות, יש פה פגיעה קשה בחוסן הלאומי. זה הדבר הראשון שצריך לתקן. ומה שצריך פה לעשות בנידון, זה קודם כל לטפל בסוגיה של שוויון בנטל, שבאמת יכולה לחבר את כל חלקי החברה הישראלית, יהודים, מוסלמים, נוצרים, דרוזים, צ'רקסים, חרדים, דתיים, חילונים, כולם חייבים קודם כל להסדיר שוויון בנטל מלא מלא, בלי פטורים, בלי תורתם אמנותם, בלי ישיבות הסדר. אין גם שום מקום לישיבות הסדר ואין שום מקום לתורתם אמנותם, אין מקום לשום פטור. כולם בגיל 18 מתגייסים או לצהל או לשירות אזרחי. שני מסלולים, תבחר איזה מסלול אתה רוצה, או זה או זה, אין יותר שום קונס פטנטים, אין התחכמויות. ומי שלא ירצה צריך באמת לנקוט נגדו יד קשה, לא צריך להכניס אף אחד לכלא, אין מקום בכלא, אבל באופן אוטומטי רישום פלילי, רשפי, צו עיכוב יציאה מארץ, כמו לכל עריק, בן אדם לא יוכל לצאת מארץ, לא יכול להיות עובד מדינה, לא יכול להיות עובד עירייה, לא יקבל שום קצבה, וגם ישיבה שהוא ילמד לא יקבל עבורו שום תשלום. יש פה מספיק, אנחנו, כן. אני הצגתי את החוק הזה בכנסת לפני דומני 3 חודשים, זה מה שצריך, זה דבר הכי חשוב. ואני מקווה שנשכיל שזה הפתרון ונאמץ אותו מהר ככל האפשר. אוקיי, אביגדור ליברמן,
להסתפק בדברים האלה בשלב הזה. לא בדיוק מעודד אתה הבוקר. אני מדבר על העובדות, כל אחד שיפרש אותם איך שהוא רוצה. כן, טוב, אתה לא משאיר יותר מדי מקום לפרשנות. תודה רבה, מר ליברמן. תודה.